שלום לכם, מאזינים יקרים. אנחנו נמצאים בשרשרת 555 בתחום הטראומה הפעם. אז ראיינו אותי לפני חודשיים על הטראומה האישית שלי, והיום יש לי את הכבוד והעונג הרב לראיין את החבר הטוב שלי, שאולי הרציג פז, שהוא מנהל בית חולים מדיקל קר. שאולי, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, תודה שהזמנת אותי. העונג הוא כולו שלנו, ואני אחר כך נספר טיפה על הבית חולים ואיך מנהל בכיר של בתי חולים הפך להיות איש טיפול וריפוי, ומוביל את הלפיד שלפני המחנה של הטיפול של הגוף, נפש, רוח. איפה אתה היום עם כל הלוחמים הרבים שמגיעים משדה הקרב, המילואימניקים? איך אתה פוגש את החיילים בעצמך? תן לנו קצת רקע שהמאזינים ישמעו מה קורה בחזית. אז בשתי מילים, כמו שאמרת, אני מנהל בית חולים מדיקל קר, זה בית חולים אינטגרטיבי, ואנחנו כבר מטפלים בנושא של טיפול בטראומה או מניעת פוסט-טראומה כבר למעלה משש שנים, בשיטת אינהיל. טיפלנו בלמעלה מ3,000 מחלימים אונקולוגיים עוד לפני המלחמה, אנשים שעברו פגיעות מיניות, אנשים עם כל מיני מחלות אוטואימוניות, ובשיטת אינהיל, וכשהתחילה המלחמה, ככל שהיא התארכה, הבנו שחייבים לטפל בלוחמים. התחלנו לטפל בלוחמים ביולי, בעצם ביולי שנה שעברה, ביולי 24. זה התחיל בפנייה של רזי ברבי, מפקד סיירת גבעתי, שהיה באסון קריסת המבנים, ונהרגו לו כ-21 לוחמים, חלק שלו, חלק מסביבו, והצוות שלו היה צריך עזרה, ובעצם החלטנו ליישם ולא להמתין למשרד הביטחון, להתחיל ליישם את הנושא של הסדנאות. מאז עברו אצלנו כבר למעלה מ300 חיילים שעשו את הסדנאות, ויש עוד כ1,000 חיילים בעצם שבדרך. במהלך שנת 2025 אנחנו נטפל בין 1,500 ל2,000 חיילים. גם עכשיו יש סדנת חיילים שקורית ברגעים האלה ממש, במתחם תירוש, איפה שאנחנו מטפלים. הסדנה היא סדנה בת 5 ימים, שאנשים באים ולנים במקום מהבוקר עד הערב, וכוללת טיפולים גם במישור של הגוף, גם במישור של הנפש, שנרחיב עוד מעט על מה מדובר, וגם במישור של בעצם יצירת משמעות חדשה וצמיחה מתוך הטראומה. הסדנה הזאת היא סדנה שהיא מחוללת פלאים ובאמת מצליחה לשנות בצורה מאוד פרקטית ואפקטיבית את התסמינים הפוסט-טראומטיים שכל החיילים חווים, ומוציאה אותם לדרך חדשה. לאחר הסדנה, אותם חיילים ממשיכים איתנו בתוכנית שימור, הם איתנו במשך חודשיים, 3 כל שבועיים במפגשים קבוצתיים, וגם הם זכאים לקבל עוד 5-6 טיפולים פרטניים. כל הדבר הזה קורה בחינם לחיילי המילואים. אנחנו לטובת המימון של העניין, אנחנו גם מוכרים במשרד הביטחון שמימן בחלקיות את הסדנאות, וגם אנחנו מקבלים תרומות מכל מיני תורמים, אנחנו בעצם מסע התרמה כדי לתמוך בחיילים, מתוך אמונה שאנחנו ישנו במזרונים ב7 לאוקטובר, וחיממנו את עצמנו. היו כאלה שקפצו מהמזרון שלהם, עזבו את הילדים שלהם, עזבו את המשפחות שלהם, ורצו, עזבו את הכל, ולא היו פה שנה. והמשימה שלנו כעם וכאזרחים המינימלית, זה כמו שנתנו להם, להגן עלינו, לתת להם את האפשרות לחזור הביתה, לחיים שהם מצליחים לתפקד בהם, שהם מצליחים להיות הורים טובים, שהם מצליחים להיות בני זוג טובים, שהם מצליחים לחזור לעבודה, ולא לתת לחוויות שהם עברו, בעצם לגרום להם, להרוס להם את החיים. אני חושב שזו המחויבות הראשונה שלנו כעם ישראל, לאותם חיילים, אני אגיד גיבורים, שעשו את המעשה והצילו את כולנו,
ואנחנו מגויסים לטובת העניין, ונמשיך לטפל בהם כמה שצריך, עד אחרון החיילים, ככל שנדרש. אז זה קצת לגבי הסדנה, אחר כך אני ארחיב קצת יותר. מאחר והמדובר בבית חולים מדיקל קר, שהוא יצר, ואתה יצרת עוד לפני שהבית חולים נפתח, יצרת עם מיכל סלונים את המבנה של הסדנאות המיוחדות לאזרחים שהיו צריכים להשתחרר מטראומות. מה ההבדל המיוחד בין סדנה לאזרחים לסדנה לחיילים? אז על זה אני אענה בהרחבה. זו שאלה מאוד מאוד טובה. אני אענה בהרחבה במסגרת הרעיון. אפשר להתחיל אותו? אוקיי. אני מציע אז שתמשיך ישר לרעיון המלא, שאולי, כן, ותספר בסדר. על הנושא הזה, כי אני אסביר מה מאחר, ההבדל שוב, אני בין חוזר חיילים. שזה בית חולים נכון, שממומן ממומן חלקית על ידי משרד הבריאות, אבל בית חולים פרטי, תחת משרד הבריאות. כל כן, הסדנאות שלנו מתוקפות מדעית נכון, בשאלונים. אז אולי תספר נכון. איך החיילים מגיעים, מה רמת החרדה שאנחנו רואים בשאלונים, ואיך הם יוצאים אחרי 5 ימים מהסדנה המאוד מיוחדת, שאני לא יודע אם יש כמוה בארץ ובעולם. אז אני אסביר קצת, כי זה משהו שאולי אנשים קצת לא מבינים, אז חשוב להעביר את הנקודה הזאת. קודם כל, כל בן אדם בעולם, יש לו בעצם מצבי הפעלה פיזיולוגיים בגוף. כל בן אדם שאנחנו נמצאים כרגע בשגרה, אנחנו באיזשהו מצב הפעלה מסוים במערכת העצבים שלנו, במערכת ההורמונלית שלנו, הגוף עובד בצורה מסוימת, והביולוגיה שלנו עובד בצורה מסוימת. אבל כשאנחנו נמצאים בסכנת חיים, בעצם הגוף עובר למצב סכנה, וזה לצורך העניין קוראים שם דברים פיזיולוגיים שבגוף. המערכת העצבים שלנו עוברת למצב סימפתטי, שכל הגוף דרוך ומוכן לפעולה, המערכת ההורמונלית שלנו משחררת לנו 1400 נוירוכימיקלים להיות מוכנים לפעולה, ואנחנו נכנסים למצב הזה שכולם מכירים, שקוראים לו fight or flight. עכשיו, במצב הזה של fight or flight זה מצב פיזיולוגי, זה מצב שהגוף בעצם נמצא בסביבה שהיא מסוכנת, והוא כל הזמן דרוך לפעולה, ומוכן לכל מה שהולך להגיע. במצב הזה אנחנו לא אמורים לישון, בגלל זה משתחרר בגוף סרטונין שלא נותן לנו לישון, כי אנחנו צריכים להיות דרוכים. השרירים שלנו דרוכים, מערכת העצבים שלנו מוכנה, הגוף שלנו מלא באדרנלין, בקורטיזול, בחומרים מעוררים, בחומרים שנותנים לו את היכולת להגיב מהר לכל מה שהולך לבוא. עכשיו, הדבר הזה, הגוף שלנו בנוי להיות בלחץ כזה, יום, יומיים, 3, אבל הוא לא בנוי להיות במצב הזה במשך שנה. עכשיו, אנשים שנמצאים בתוך מלחמה במשך שנה, תחת סכנת חיים, מה שקורה להם, שהגוף מתקבע, פשוט הגוף, המערכת הפיזיולוגית שמתקבעת, על מצב סכנה. וזה אומר שכל החושים שלי דרוכים, אני בעוררות יתר, כל דבר אני מוכן לפעולה, אני לא נרדם בלילה, מערכת העיכול, מערכות שהן לא רלוונטיות, מפסיקות לתפקד בצורה טובה בגוף, מערכת עיכול, לדוגמה, נכנסת לתת פעילות כדי לשמור על אנרגיה, מערכת חיסונית נכנסת לתת פעילות כדי לשמור על האנרגיה, בעצם זה מצב שהגוף נמצא כרגע בהישרדות, מכבה מערכות לא רלוונטיות, ומשקיע את כל האנרגיה שלו לסכנת החיים שמתהווה מולו. עכשיו, ככל שאנחנו שרויים במצב הזה לאורך זמן, אנחנו בעצם מתחילים לפתח תופעות שהן גם תופעות פיזיולוגיות וגם תופעות נפשיות. ובסופו של דבר, הדבר הזה גם מתהווה להיות מה שנקרא PTSD. PTSD זה בעצם פוסט-טראומה, טראומה שהייתה לנו, שעושה לנו סטרס דיסורדר בגוף, שבעצם מפעילה את מערכות הלחץ בגוף בצורה לא מבוקרת, בצורה לא מאוזנת. עכשיו, מה בעצם קורה לכל החיילים שמגיעים אלינו, ולכל החיילים במדינת ישראל שבעצם שירתו בצבא במשך שנה, כולם חווים את הדבר הזה. קודם כל, אחד, הם חוזרים הביתה, אז אולי הם יצאו מעזה,
אבל עזה לא יצאה להם מהגוף. וזה אומר שהם, קשה להם מאוד להירדם, שכל רעש הכי קטן מקפיץ אותם, שקשה להם להתרכז, שהם מנותקים רגשית. מה זה אומר, מה זה העולם הזה של ניתוק רגשי? צריך להסביר שאני בתוך קרב, ועכשיו נופל לידי חייל, אין לי זמן להתעסק עם זה. אני צריך להיות חדור מטרה, החמאס עדיין מלפניי, אני צריך להשלים את המשימה. ולכן כמנגנון הגנה, קוראים לזה withdraw. withdraw זה ניתוק. אני עושה ניתוק של המערכת הרגשית שלי, ואני צריך להמשיך במשימה שלי כדי להצליח באותו קרב. עכשיו, הניתוק הזה של המערכת הרגשית, אני לא רק מנתק בוא נקרא את הרגשות הלא טובים שאני מרגיש כרגע שחבר שלי נפל בקרב. כשאני מנותק רגשית, אני בעצם הופך להיות כמו סוג של רובוט, אני לא מרגיש כלום. או שאני מרגיש, או שאני לא מרגיש. אז אם אני מנותק רגשית, אז אני לא מרגיש, אני הופך להיות בן אדם שלא מרגיש. ואז אני חוזר הביתה, או הולך להלוויה אפילו של אבא שלי, ואולי אפילו לא יורדת לי דמעה. אני לא בוכה, אני לא מחובר, של הילד שלי קשה לי לגלות אמפתיה, כי אני כרגע מנותק רגשית, כי זה המנגנון שהציל אותי בקרב. עכשיו, המנגנון הזה שמציל אותי בקרב, זה המנגנון שהורס לי את החיים באזרחות. כי באזרחות אני לא יכול להיות מנותק רגשית. אני לא יכול להיות מנותק רגשית מהילדים שלי, אני לא יכול להיות מנותק רגשית מהאישה שלי, בגלל שהם צריכים אותי, הם צריכים אותי כאבא, כבן זוג, וכשאני מנותק רגשית אני לא שם. וזה בעצם מתחיל לגרום לכך לכל מיני בעיות במערכות יחסים הקרובות שיש לאותם חיילים בבית. אני אגיד יותר מזה, שבגלל שבזמן המלחמה הם חוו הרבה מאוד רגשות שהם לא ידעו אותם, רגשות שקשה להם לאבד אותם, כמו רגש של תחושה של כישלון, או תחושה של חוסר אונים, או תחושה של פחד מוות. אז כל הדברים האלה זה רגשות שזה נוגד את כל מה שהם מאמינים על עצמם. הם חייל בסיירת, אני יכול להיות בכישלון? לא. אני יכול להיות חסר אונים? לא. אני יכול לפחד? לא. לכן הם מתכחשים, הם בעצם בהכחשה והדחקה של הרגשות האלה, כי קשה להם מאוד לחוות פחד מוות, או לחוות דברים שהם לא מכירים בעצמם. ואז בעצם הניתוק הרגשי הזה גם מגן עליהם. ובצורה הזאת הם בעצם לא חווים את הרגשות. אבל זה מנתק אותם מכל הרגשות. הם לא מרגישים כלום. וזה מתחיל לפגוע להם במערכות היחסים. אז בעצם המצב של החיילים בשונה מאזרחים, בגלל שהם היו שנה בקרב, בגלל שהקרב היה מאוד מאוד קשה, והם ראו מחזות מאוד מאוד קשים, בגלל שחווינו הרבה כישלונות בקרב, המלחמה הזאת התחילה בכישלון של כל הצבא, הגענו מאוחר, כבשו לנו את כל הקיבוצים, הרגו בנו, טבחו בנו, החיילים הרגישו שהם נכשלו במשימה. והדבר הזה, ביחד עם הזמן שהם היו בקרב, מוציא אותם מהקרב הזה, את כולם, עם חוויות של רגשות ותחושות ותגובות פוסט-טראומטיות בעקבות מה שקרה. ואם הדבר הזה לא מטופל, אז הדבר הזה מתקבע. זאת אומרת, המצב הזה שאני מנותק רגשית, שאני כל הזמן דרוך, שאני בעוררות יתר, שאני לא יכול להתרכז, הופך להיות הברירת מחדל של החיים שלי. וזה מה שנקרא PTSD. ואז אני הופך להיות ללא תפקודי. ולכן, המשימה היום של מדינת ישראל, זה לקחת את החיילים האלה, עם התגובות הפוסט-טראומטיות שהם חווים, לטפל בהם, ולהביא אותם למקום שהם חוזרים לתפקוד נורמלי בחיים, שהם חוזרים להיות מי שהם היו לפני המלחמה. ובדיוק בזה הסדנה מטפלת. אז סליחה, אני תשובה אכנס קצת, ארוכה. ברשותך שאולי, טיפה לעומק, כן, כאחד שהיה שם, הוא שמה גם. כן, אנחנו עוסקים בטראומה מאוד מאוד קשה, אולי של כל המדינה, ואנחנו נותנים את התמיכה, כרגע מתרכזים בחיילים, שהם, זו מלחמה ראשונה שנמשכת כל כך הרבה זמן. לא היו לנו מלחמות כאלה בארץ. נכון. אני זוכר שראיתי פעם ראשונה אנשים שיוצאים מעזה אחרי 100 יום, שהם היו במלחמה שוטפת. הם הגיעו אליי בעינות בר קבועים לחלוטין. אז הם מגיעים לסדנה
קבועים לחלוטין. מה התהליך שאתה מעביר אותם יחד עם הצוות המופלא, עם מיכל סלונים ולוריה וכל הצוות וכל האנשים שתומכים מסביב? אני מתאר לי שאיזה 50 אנשים שמעורבים בתמיכה ב-15 חיילים שבאים לסדנה. איך נעשה הדבר הזה שלמעשה אתה לא רק מרפא אותם מהטראומה ומונע יצירה של פוסט-טראומה, אלא אתה נותן להם, אתה הופך את זה בסדנה הזאת, את הטראומה למנוף לצמיחה לכל החיים, להיות אנשים טובים יותר. נכון. אז הסדנה, קודם כל היא, בדרך כלל מגיעים משהו כמו 20 אנשים, מלווה בכ-30 מטפלים, ומה שמיוחד בסדנה הזאת זה תהליך. יש המון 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 טיפולים בעולם, שהם טיפולים לטראומה, אבל כל אחד הוא טיפול שמטפל בעצם במשהו מסוים שהגיב בגוף שלנו כתוצאה מהטראומה. היופי של הסדנה זה שהיא לקחה הרבה מאוד תהליכים מעולמות הטיפול בטראומה, איחדה אותם ביחד לכדי תהליך אחד, לכך שהבן אדם עובר איזשהו מסע, ואז הוא משחרר, הוא מצליח לשחרר את הטראומה בטיפולים שונים, מרבדים שונים שנמצאים בתוכו, בתוך אותו חייל. בתוך האני, אני חווה את הטראומה כגלים והיא מכה בי בכל מיני רבדים שלי. ולכן צריך לטפל בכל הרבדים בצורה הוליסטית כדי להשלים את הטיפול. אם אני עושה רק טיפול פסיכולוגי בנפש, זה לא מספיק, כי לא שחררתי את המתח מהגוף ולא ויסעתי את מערכות הגוף. אם עשיתי רק טיפול מגע וגוף, זה לא מספיק, כי לא טיפלתי בנפש. אם טיפלתי בנפש בגוף, זה לא מספיק, כי לא טיפלתי במה שנקרא בפרספקטיבה החדשה, במשמעות, ביצירת משמעות לחיים, שזה בעצם רבדים שונים של איפה שהטראומה פוגשת אותנו. אז היופי של הסדנה זה שהיא בעצם, איך אומרים, השלם גדול מסך חלקיו, היא בעצם לקחה טיפולים מעולמות שונים, ויחדה אותם ביחד כטיפול שלם שבא כתהליך. ונתחיל בזה, נתחיל בגוף. אז אם אנחנו רוצים להבין מה קורה בטראומה בגוף, אז קודם כל הגוף מקובץ, זה ממש כל אחד יכול להבין, אם אתה פעם שמת את היד באש, עכשיו שיקריבו לך את היד לגחל, או את הנכד שלך לכיוון אש, הגוף שלך יקפוץ, היד שלך תקפוץ החוצה, והגוף שלך יקפוץ להציל את הנכד שלך מהאש, כי הגוף זוכר את מה שקרה לו. ואם אתה שברת צלע, ואפילו שברמה ביולוגית החלפו כל התאים שנה אחרי זה, וכאילו יש צלע חדשה, ואפשר להבין, לחשוב שאין פה, העצם זוכרת, כי שיתנו לך מכה בצלע ששברת, יכאב לך יותר מאשר בצד השני. זאת אומרת שיש מה שנקרא זיכרון תאי, ויש זיכרון לגוף, למה שקרה לו. וחלק מהתהליכים, דרך אגב, זה תהליכים מאוד ביולוגיים שקורים בחיות, החיות שנמצאות בחוויית סטרס של פחד מוות, נגיד האנטילופה, הן פורקות את זה מהגוף באמצעות רעידות. אם אתם תראו אנטילופה או כלב שנפל למים, יפרכס וירד, בעצם הן משחררות את כל ההורמונים ומשחררות את כל מה שהצטבר בגוף כתוצאה מהחוויה הזאת של הפחד שהם חוו. אז בעולמות הטיפוליים יש טיפולים שונים שיודעים לגעת בגוף, ובעצם לפרוק את המתח שהצטבר בגוף, שלא יכולנו לבוא איתו במגע כי היינו בתוך קרב, אם זה פחד ואדרנלין, ואם זה כעס מאוד גדול, או אם זה חוסר אונים מאוד גדול, שהגוף ממש צריך לפרוק את המתחים האלה מתוכו, אפילו בלי מילים. ולצורך כך אנחנו משתמשים גם בתהליכי נשימה, גם בריברסינג, גם ביוגה תרפי, שזה טראומה ריליס דרך יוגה, גם בשיטת הרטמאס, שזו שיטה שעוזרת לבסט את הגוף בחזרה, ועוד כל מיני שיטות שבעצם ממש בלי מילים עוזרות לנו לפרוק מתוך הגוף את המתח הנורא שנוצר בתוך הגוף, ובעצם לא מאפשר לנו שום טיפול אם לא נפרוק את המתח הזה מהגוף. דרך אגב, אם תלך עכשיו לאיזה אמא של חטוף, או אמא שהחייל שלה בבית חולים ותנסה לסייע לה פסיכולוגית, היא תגיד לך, לא מעניין אותי כלום, תוציא לי את החייל מעזה, זה לא מעניין אותי עכשיו, לא שום טיפול. ברגע שיש לנו בעיה ולחץ כזה בחוף, אנחנו בכלל לא פנויים, אין לנו פנויות רגשית וקשב לעבור איזה טיפול על מה שעברנו. אנחנו קודם כל צריכים לפתור את הבעיה,
כמו שאני לא יכול לעבור טיפול שיש לי מיגרנה קשה. כשיש לי מיגרנה קשה, אני לא פנוי רגשית כרגע שידברו איתי על מה שקרה לי, אני קודם כל צריך לפתור לי את הכאב ראש. אז בעצם הטיפולים האלה אורכים במשך כמעט 3 ימים, שאנחנו ממש נכנסים למכונת כביסה מהבוקר עד הלילה, שאנחנו פורקים את המתח מהגוף, ומי שהיה נוכח שם, ואתה היית נוכח שם, שומע את הזעקות, ממש בלי מילים, ואת הצרחות, ואת הרעידות, ואת הפורקן שקורה שם, בתוך הדבר הזה, שפעם ראשונה מתאפשר להם לפרוק את המתח. וכמובן, זה הכל קורה בסביבה מאוד בטוחה, עם המון מטפלים שתומכים, אם מישהו צריך עזרה, אז יש אחד על אחד, זה לא קורה ככה באזור שיכול לפרוק משהו ולהתפתח ולא יהיה מי שישמור על החייל. אז זה החלק הראשון. החלק השני, אנחנו נכנסים לעולם של הטיפולים הרגשיים. בעולם של הטיפולים הרגשיים, אנחנו בעצם צריכים להביא את אותם חיילים למגע עם אותם, להסיר מה שנקרא את המחסום הרגשי, את הניתוק הרגשי שהם כרגע חווים. הם נמצאים בהגנה והם ב-withdrawal, הם לא רוצים להרגיש כלום בגלל שזה מגן עליהם. אנחנו צריכים להביא אותם למקום הזה שהם מסכימים להרגיש. אז הדבר הזה קורה, לדוגמה, אני אתן לך דוגמה כך שזה יבין לכל העם, נגיד אם יש חייל שנהרגו לו חיילים, אז אני אעשה לו טיפול בדמיון מודרך, ודרך הדמיון מודרך אני אבקש ממנו לפגוש את אותו חייל שנהרג, ברגע, בדמיון שלו, ולהגיד לו את כל מה שהוא רוצה להגיד לו, שהוא לא הספיק להגיד לו לפני שהוא נהרג. ותוך כדי השיח הדמיוני הזה עם אותו חייל, הוא פעם ראשונה בא במגע עם הרגשות שלו, עם תחושות שלא הגעתי בזמן, לא הצלתי אותך, אני הייתי צריך למות ולא אתה, למה לא הייתי שם. המון המון רגשות שהוא בכלל לא, הוא לא במגע איתם, אבל דרך השיחה הדמיונית הזאת שהוא עושה עם אותו חייל שנהרג, בעצם צף לו כל אותם רגשות שהוא חווה. עכשיו, בשיח הזה שקורה, שלב ראשון אנחנו עושים emptying out, שזה בעצם מאפשר לחייל לפרוק את כל הרגשות שהוא חווה, ובחלק השני אנחנו מבקשים לעשות איזשהו closure. בקלוז'ר אנחנו שואלים, האם אותו חייל שנהרג היה יכול לדבר איתך? הוא היה רואה אותך סובל וכואב ומרגיש אשם, ומרגיש בושה גדולה שלא הצלחת להציל, מה הוא היה אומר לך? ואז בעצם בתוך השיח הזה הם מגיעים לאיזשהו מקום של סליחה, השלמה, קבלה, והכי חשוב סליחה לעצמם, כי זה אולי הדבר הכי קשה להם. כאילו זה מדהים שיש פה דור שלם שרץ קדימה והציל את כולנו וחוזר הביתה ומרגיש אשם, זה פשוט, זה הדבר הכי מסרס, וזה בעצם חוויה משותפת של המון המון חיילים, והם צריכים לסלוח לעצמם, כאילו, דרך אגב, לא רק על החיילים שנהרגו, חלקם צריכים לסלוח לעצמם שהם מרגישים שהם לא היו, חלקם סולחים לעצמם על זה שהם הרגו בלתי מעורבים, כאילו, יש פה אנשים שעלו עם D9 על בתים, והיו שם ילדים, והיו שם נשים, והם היו שם, והם עשו את זה כי הם היו צריכים, כי היה שם גם מחבל חמאס, אבל ללכת עם זה הביתה, זה קשה, יושב עליך, וכאילו אין מקום לטפל בזה. אז כל הדבר הזה קורה במסגרת הטיפולים הנפשיים. והחלק למעשה, השלישי, שאולי, האם אתם עושים להם שינוי בדמיון, ואחרי זה סוגרים את זה חזרה בתוך הזיכרון הפנימי, בתת מודע ובמוח שלהם, של עיבוד לחימה, של אוקיי, אנחנו היינו מכונת מלחמה בזמן הלחימה, ואנחנו סולחים וחומלים לעצמנו, ואנחנו גם, שאנחנו מדברים עם החברים שלנו שבקומה למעלה, שעלו לקומה למעלה, שאיבדנו אותם, שמבקשים מאיתנו לעשות הכי טוב, ולהפוך את החיים כאן למטה לטובים ביותר. האם, האם הדברים האלה נכנסים פנימה ואתם רואים את החיילים הופכים להיות לאנשים תורמים לקהילה? כי אני פגשתי למשל את רזי, שפיקד על זה, והוא אמר לי, אני נכנסתי לעשייה. עכשיו, הייעוד שלי זה נכון, לעזור לכל החיילים, להיות איש עשייה טוב, ולא להסתתר מאחורה, ללכת לפרונט. איך אתה אז רואה את זה? אחרי שפורקים את הרגשות הקשים, יש שלב שבעצם, יש שלב של בחירה. בשלב הזה החיילים
ממש כותבים, שואלים את עצמם 4 שאלות. אחד, למי הם סולחים מבחוץ? 2, על מה הם סולחים לעצמם, על דברים שקרו? 3, מה היו האמונות המקבילות שהם החזיקו שהם רוצים לשחרר אחרי הסדנה? ו2, איזה אמונה חדשה הם רוצים להכניס לעצמם. והם ממש כותבים מכתב ארוך, שדן בכל 4 שאלות האלה. ואחר כך יש שיתופים של הדבר הזה. ובתוך הדבר הזה, זה עולם שקוראים לו לוגותרפיה, עולם של משמעות. אנחנו גם עושים להם תהליכים, שאנחנו בעצם מפגישים אותם עם הילדים שלהם בדמיון. אומרים להם, הנה חזרת הביתה, ובוא, אם הילד שלך היה יכול לדבר איתך, אז אתה יכול לדבר הביתה, ואתה חייב לנתק את עצמך רגשית, כי אתה מפחד להתפרץ אליו, ואתה נסגר בדלת. אם הילד שלך יכול להגיד לך כמה כואב לו, מה הוא היה אומר לך? ואז הם נפגשים בעצם עם הכאב שנגרם לסביבה שלהם, לאנשים, לילדים שלידם, בזה שהם נסגרים. ומכאן הם בוחרים לשחרר את הניתוק הרגשי ובוחרים להיות האבא הכי טוב. זאת אומרת, מתוך ההתבוננות במה שזה גורם לעצמם ולסביבה, הם בעצם מחליטים לשחרר את ההגנה הזאת של הניתוק הרגשי, ולבחור לכאוב, גם אם זה כואב, אבל כן להיות עם הילדים וכן להיות עם האישה, ובעצם מכאן נולדים הרבה מאוד אמונות חדשות, ואמונות שהם רוצים לשחרר, והם יוצאים משם, שהם אומרים, לא חיבקתי את אשתי כמה חודשים, אני חייב לחזור לחבק אותה. לא הייתי עם הילדים, הייתי בחדר שלי עם איזה. הג'וינטים, כי לא יכולתי, אני חייב להיות איתם. הם יוצאים משם ממש, הם רוצים לרוץ ולחבק את המשפחה. והם מבינים את הסבל שנגרם להם ולסביבה שלהם, והם בוחרים משהו חדש, וזה בעצם בחירה מתוך מצב של טראומה, בחירה שאני רוצה להיות האבא הכי טוב, אני רוצה להיות הבן זוג הכי טוב, אני רוצה להיות הילד הכי טוב להורים שלי, ואני לא רוצה להיות המנותק הזה, אני לא רוצה להיות, אני בוחר בזה, ואני בשביל זה בוחר להרגיש. זאת אומרת, המשמעות היא להסכים להרגיש, גם את הכאב שלי, גם את החרא שלי, אני בוחר לטפל בעצמי, אני בוחר להרגיש את הכאב שלי, ולא להתנתק ממנו, כי אני מתנתק מהכל שאני מתנתק מהכאב שלי. וזו בחירה מאוד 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 משנה חיים, כי ברגע שהם חוזרים לעצמם, אז הם מבינים מתחת לכל הכאב כמה אהבה יש שם. כי בסוף מה שמרפא אותם זה אהבה. הם רוצים לאהוב, הם רוצים להיות חלק, הם רוצים להיות הורים, וכשהם מתחברים לאהבה הזאת, שזה קורה בסוף הסדנה, הם מבינים כמה הם רוצים לבחור להיות אהבה, וכמה מגיע להם ומגיע למשפחות שלהם שהם יהיו אהבה. ובשביל להיות אהבה, הם צריכים גם להסכים להרגיש את הכאב שלהם. ואת זה הם כולם מבינים והם מסכימים. אז זה בעצם איזשהו מהפך שקורה לקראת סוף הסדנה, שהם בעצם בוחרים באהבה הזאת, שהיא בעצם מרפאה אותם, באהבה שזה הם בעצם. תראו איזה מסע וסבל החיילים, חיילות, תצפיתניות, צריכים לעבור כדי להתחבר ללב, לאהבה, שלמעשה האהבה היא הבסיס קיומנו, היא מנהלת לנו את החיים. אתה צריך לצלול ולהיפגע כל כך כדי לגלות אותה, ואיך ששאולי מציין את זה, מתאר את זה כל כך יפה, שהבחירה היא מבפנים. הבחירה בסוף היא באה מהלב שלנו האישי. למעשה הטיפול בסדנה שאתה נותן לסביבה התומכת והכל, מאפשרת לבן אדם לפתוח את עצמו ולהתחיל לנהל את חייו מבפנים, באהבה, ולהפוך את החיים לחיים עם משמעות, עם חיים של נתינה, באהבה, גם לעצמו קודם כל, ולמשפחתו הקרובה, שהוא רץ, איך שאתה מתאר את זה, לחבק אני ולהחזיר. אסיים אולי במשפט אחד שאני אגיד, שאני תמיד אומר את זה לחיילים, אני תמיד אומר לחיילים, אנחנו לא נרפא אתכם, רק אתם יכולים לרפא את עצמכם. אנחנו נעזור לכם להתחבר למקורות, לגרעין, לאמת של מי שאתם, ומשם אתם תרפאו את החיים שלכם. וזה בעצם מה שקורה בסדנה. הם מקבלים את הכוח, הם ירפאו את עצמם, אף אחד לא יכול לרפא אותם באמת. אבל כשהם מתחברים למקום הזה, אז הם מרפאים את עצמם. יפה מאוד, שאולי. אני מודה לך מאוד שמצאת את החצי שעה להיות איתנו. תודה רבה, ותמשיכו בעבודת הקודש הנפלאה שלכם.
תודה לך. אני תומך מאחור. כן. אז להתראות. תודה תודה לך. יעל על המחרוזת הנפלאה הזאתי, ושאולי כמובן יזמין עכשיו מישהו אחר לראיין אותו, חצי שעה, אולי מבין הלוחמים שעברו את הסדנה הזאת, יהיה נפלא. כן.